בעצם אני עשיתי רישום בפחם, מאוד פשוט, אפילו לא ממש מדויק. כן. אוקיי? רישום שבעצם מאפשר לי להבין פחות או יותר את הצללים, את המקומות הכי קיים שיש בציור, וגם כן, אני רוצה כן את הגבולות של הפירות, כי בעצם זה הרבה יותר קל לעשות את זה במקרה של הציור הזה, מאשר לעשות את זה ישר בצבע. וגם יש צללים מאוד מאוד ברורים, וגם כן, היא ציירה את זה בעיפרון, ולאחר מכן התחילה למלא את המקומות. עכשיו, אני אסביר בצבעי שמן, וכרגיל אפשר לעשות את זה גם עם עפרונות. כל דבר, גם פסטלים, עפרונות, כל מה שתרצו. אז ככה, אני אתחיל בלשים צבע כתום. אם אין לכם כתום, מכינים אותו. ועדיף שזה כתום כן. אז אנחנו נתחיל. אני אתחיל דווקא מהתפוס. אני אעבוד. עכשיו אני לא שמה לו הרבה מדולל, הרבה חומר מדולל. גם אם אנחנו עושים עם צבעי מים, זה בדיוק אותו דבר. אנחנו שמים צבע שהוא כהה. הולכים על המקומות הכי כהים. עם כתום שהוא קצת כמו אדום. צריך בכוונה כתום כהה. אם אנחנו עושים עצים כתום בעיר, זה לא יוצא ככה, ואם אין לכם כזה, שמים טיפה של האדום. אז ככה. אנחנו מתחילים מהמקומות הכי כהים. למה זה טוב בפחם? כי אנחנו צריכים את השוליים האלו, אנחנו צריכים באמת את ההבדלים האלו, ואפילו אם עושים בעיפרון לעשות עם עיפרון חזק, אפילו עם עפרונות של מספרים שונים שהם לא HB, כדי שכן יראו. יש את תקופות בציור שהם לא רוצים בכלל שיראו את הדברים האלו, אז עושים ישר בצבע. גם ככה. וגם כאן. עכשיו, אם אנחנו עובדים עם צבעי מים, אנחנו פשוט ניקח מטלית, עדיף לא מנייר. אפילו אפשר גרב, הנה זה מה שאני אקח גם כאן. אני התחלתי לעשות מחזור בבית של כל מיני דברים. שמים טיפה של מים, עם צבעי שמן שמים טרפנטין, ואנחנו בעצם ננסה לפסר את הצבע גם במקומות האלו. אפילו אפשר לקחת את הסמרטוט, שנייה, אני אשים את זה במקום שאפשר לראות את זה יותר טוב, שנייה רגע, שגם יותר נוח לי, ככה. בעצם מאפשר לנו להתחיל את הצביעה הראשונה שלנו, גם כן הרבה יותר בקלות, וגם כן רואים הרבה יותר את הצללים. אפשר לקחת אפילו את הצבע טרי, ולראות איפה יותר כהה, ולסמן אותו, כמו שעשינו אז עם הבנות. עכשיו, אני תכף אראה לכם גם את השלב הבא, איך אנחנו צריכים לצבוע אחרי זה. אז אנחנו נוסיף עוד טיפה כאן. יש כאן למטה, אצלי אני חתכתי את זה כי לא היה לי יותר מקום, אז החלטתי קצת לחתוך את התמונה.
זה גם כן, לא בהכרח צריך לעשות את כל התמונה, אפשר לבחור, לעשות פוקוס ולבחור אפילו רק חלק אחד. זה לא משנה. שנייה. ככה. עכשיו אני אקח ירוק כן, ניתן לו שנייה להתייבש, כי שמתי לו חומר לייבוש, עד שאני אעשה את השכבה הבאה, ואני אעשה גם את התוכי. עם ירוק כן. אנחנו גם כאן נעשה את אותו דבר. עדיף לקחת מחול אחר. ואנחנו מסמנים את המקומות הקיים שלו. עכשיו, התוכי, אני אעשה משהו אחר מההתחלה. אני גם אשים את הירוק הבהיר ביחד. שנייה. ואנחנו ניקח את המים או את השמן, סליחה, את הטרפנטין או את המים, ואנחנו גם כן נפסר את הצבעים, אבל הפעם ביחד. זה לא מה שהולך להיות סופי, זה בעצם הגוף. אנחנו מסמנים קודם את כל הגוף, ולאחר מכן אנחנו עושים את השכבה השנייה. הנה. כאן הוא יותר בהיר, אז אני אשים לו פחות. את העין אפשר להשאיר ככה. תכף כאן אנחנו נשים גם כן ירוק בהיר. בסוף יהיה צהוב, אבל עכשיו אנחנו נשים לו ירוק בהיר. כאן יש לו כתום, אז יש כתום בהיר, אנחנו נשים לו כתום כהה. תמיד אנחנו רוצים לייצר צבע, מתחת לצבע הזה יש צבע כהה. אחרת הוא לא יכול לקבל את הצבעוניות שלו. כאן. אני חוזרת לירוק בהיר. זה תתערבב לי, אבל אני אנצל את זה. וכאן גם כן אנחנו נשים ירוק בהיר. כאן יש לנו כהה, אני רואה. לא לאבד את הצללים. וגם כן, כאן יותר כן. לאחר מכן, שנשים את הצבע הסופית, יראו מתחת טיפות של הצבעים האלו גם כן. עכשיו, אני רוצה להסביר את השכבה השנייה, מקווה שסיסה תתייבש. שנייה, אני אוסיף כאן עוד טיפה של צבע, ואני אתחיל. עכשיו, מה הצבעים שאנחנו רואים כאן? הצבעים שאנחנו רואים כאן הם לא כולם הכתומים, הם מהמשפחה של הכתומים,
אבל יש לנו הרבה צהובים. אז תכף אני אראה לכם, אני כבר הכנתי אותם. הנה. אני מראה לכם. יש לנו צהוב כהה, שהוא כמעט מהמשפחה של חרדל, וצהוב למון. עכשיו, כאן אנחנו כן צריכים לבלל אותם. אם עושים בצבעי מים, תבדקו בצד תמיד בדף את הצבעים לפני שמתחילים לעבוד איתם. אם עושים בשמן, אנחנו בודקים כאן בפלטה. ואם עושים בעפרונות, מה שיוצא יוצא. אז ככה, אני מתחילה בצהוב בהיר, ובעצם אני מתחילה עכשיו לסמן את המקומות הכי בהירים. אנחנו מתחילים הפוך עכשיו, מתחילים מהבהיר. יש לנו גם כאן. אפילו ששמת את הפחם, אני יכולה עכשיו לעבור על זה, ממש יראו את הצבעים. יש לנו גם כאן, איפה שהולך להיות כמעט לבן, אנחנו שמים לו צהוב, שגם כן יחיה לו גוף ונפח, ויחיה תלת ממדי. אז כאן, וגם כן, מה שעוד לא עשיתי, אני מתחילה כאן לעשות. יש כאן כל מיני צורות. אני אעשה את זה בקו ישר ורשום. זה ציור מאוד מאוד צבעוני. דווקא בחרתי אותו בגלל הצבעוניות שלו. ובאמת זה מה שמאפיין את הציורים של פרידה. זה החופש. ולהשתמש בכל הצבעים שיש בפלטה. כאן. ויש לנו שחקן גם כן בעיר. כן. הצהוב שצריך קוראים לו למון. באמת זה חשוב שיש את הצהוב הזה. ואם משתמשים בצבעי מים פשוט להוסיף לו לבן. כאן זה יותר כיף. אז כך, אנחנו עכשיו לוקחים את הצהוב הכהה יותר, ומתחילים, הנה, לשים בין לבין, וכן להשאיר את השוליים הצהובים ששמתי עכשיו. וכאן בדיוק מתחילים לראות איך רואים את הצבע הראשון שהיה מתחת, שהוא היה כתום ממש כהה, עם טיפה של אדום. והצהוב הכהה, הוא אפילו מאפשר לנו לראות את הצבעים שיש מתחת. ואת הצהוב המסביב. אחר כך עם הרקע אנחנו נסדר את הכל, אצלה זה מאוד מדויק. דווקא לעומת הציורים שלמדנו בשיעורים הקודמים, שזה יותר חופשי, אצלה זה הכל מאוד מדויק, מאוד מסודר. אין מקומות לבלבולים. אבל אנחנו כן יכולים להתבלבל, ולעשות תוך כדי איך שזה נראה לנו. עכשיו, כאן אנחנו גם כן ניקח מהצהוב הכהה הזה, ונתחיל לצבוע. עכשיו, כן רואים את הסימנים של המכחול אצלה. אם עושים עם עיפרון, תעשו את זה בקווים הקטנטנים, כי בעצם כן מרגישים את הטקסטורות של הפירות. הנה אנחנו עושים כאלו. וגם כן אנחנו כן רוצים שיראו יותר את הכתום הכהה שיש מתחת.
אותו דבר כאן. כאן יש לו יותר כאן למעלה. מה זה עם הצהוב? אני ממשיכה עדיין עם הצהוב הכהה. אני עושה קווים קטנטנים כאלו, וכן משאירה קצת מהאדום שיש מתחת, מהאדום כתום כהה שהיה מתחת. זה תפוס, זו הרגשה של התפוס, יש לו מלא מלא קטנטנים כאלו. צריך לנסות לייצר את זה עם המכחול. אם זה עם עיפרון, צריך לעשות קווים ממש קטנטנים. שנייה רגע. גם כאן, יש מקומות יותר כהים. עכשיו, אני אקפוץ לשכבה הבאה, ואנחנו נוסיף לבן. תמיד אנחנו משתמשים בלבן ובצבעים שמאוד משתלטים לקראת הסוף, לא לפני. אנחנו עוברים עם לבן מעל הקווים הבהירים האלו שעשינו קודם. אפילו לפני שהצבע מתייבש, כדי שיתערבבו ביחד. אנחנו מערבבים את הצבעים בתוך הקמבס, ולא בפלטה. ככה. אני צריכה להחליף מכחול, פשוט אני אוהבת את המכחול הזה. ואז לאט לאט אני מוחקת כבר את השאריות האחרונות של הפחם. או של העיפרון או מה שהיה בהתחלה. אני מקווה שרואים את הצללים. גם כאן אותו דבר. אנחנו עוברים עם לבן, והלבן מתערבב עם הצהוב ששמנו קודם. גם כאן באמצע. וגם כאן. שימו לב, הצבע בשלב כזה הוא חייב להיות מדולל. אנחנו גם רוצים שהצבעים יתערבבו ביחד. גם כן אפשר לשים קצת בהיר כאן, איפה שיש פתאום כתם של אור, אפשר לשים לו גם קצת לבן. גם כן בצבעי מים זה אותו דבר, אפשר לנצל שזה רטוב, אם זה לא רטוב בצבעי מים, מוסיפים מים. גם כאן זה מאוד בהיר. כאן. הגרעינים הם מאוד בהירים, אז אפילו אחר כך עוד פעם שזה קצת מתייבש להוסיף עוד לבן. יש מקומות שממש ממש בהירים. ואני רוצה לעבור קצת על הבטיח, שיהיה לנו זמן.
כי אני יכולה להישאר עם זה שעות. אז ככה, עם אבטיח אנחנו לוקחים אדומים, וגם כן אנחנו צריכים כתום כה, את אותו כתום כה שהשתמשתי עכשיו, אנחנו גם נשתמש לאבטיח. וגם כן אם יש לכם ברוד, איזה סוג של ברוד זה גם מצוין. ואדום, צריך אדום בהיר וכה, אם אין לכם אדום כה, נשים אותו עם סגול. אז ככה. אנחנו מתחילים לשים את האדום. אני בכוונה סימנתי את המקומות ואני גם ממליצה לכם לסמן, זה נראה כמו לב עכשיו, לסמן את המקומות איפה שיש את החורים, לא יודעת איך לקרוא לזה, של האבטיח. פשוט לסמן אותם. אוקיי, ככה, כי חלק הזה הוא ירוק. זה בעצם עד כאן, החלק שיש אדום. וזה כל כך חשוב הרישום, כי אנחנו בעצם, הנה, אני פשוט עוברת על המקומות שכבר סימנתי. סימנתי כאן. יש כאלו שהם בצבע שחור, זה הגרעינים. אני אשים להם תכף אדום יותר כהה, שהוא כמעט בורדו, ואז בסוף, רק בסוף אנחנו נשים שחור. אנחנו כן נשתמש בשחור הפעם. ונגיד כאן. אני רוצה להספיק, אז אני אמשיך. אז אנחנו שמים או מים בצבעי מים, או טרפנטין בצבעי שמן. ואז גם כן אנחנו מתחילים לפזר את הצבע בלי פחד, לא לפחד. אז בעצם אנחנו עדיין מצליחים לראות את המקומות. אני מקווה שרואים את זה טוב. הנה. גם כאן. איזה רעש נחמד זה עושה. כאן זה לא, כאן זה לבן. אני תכף אסדר את זה. וכאן זה גם כאן. וזה יותר בהיר. יש מקום של אור, שהכל יותר מואר בציור, ומקום שהכל יותר כיף. אז ככה. עכשיו, אותו דבר, אנחנו נעשה בפרי הזה את מה שעשינו כאן, שזה גם כתום.
וכאן יש לי משהו ירוק גם כן, שרואים גם חלק ממנו, שאנחנו נעשה אותו דבר כמו התוכי. גם כאן יש לי משהו ירוק שאפילו אנחנו נעשה משהו מאוד פשוט כזה. ניקח את הירוק אני סימנתי את הכל כבר איפה שאני רוצה את אנחנו נפסל את הצבע. וגם כן ניקח עם החומר שלנו, או עם המים, ונפסל טיפה לכאן. בשכבה הבאה אנחנו נדייק לו יותר את הצבע שיש לשם. עכשיו, היה עוד אחד בצבע סגול, בואו נראה כמה זמן יש לנו. יש לנו יופי. בצבע סגול, שזה כאן, זה סגול וגם אדום. אז אני אקח סגול וסגול בעיר, וגם כן אני אשתמש בבורדו שהשתמשתי קודם. סגול בעיר. אז ככה יש. זאת אומרת, ניסיתי להסתכל ממש מקרוב. אני חושבת שזה רימון, אבל לא הייתי בטוחה שזה רימון. נניח שזה רימון. אז אני אתחיל לשים לו את כל יש לו מין פרחים כאלו שניסיתי לסמן אותם גם. הסגול הוא ממש עכשיו. וגם יש לי עוד כאן למטה סגול שאצלי רואים ממש טיפה. ככה אנחנו שמים. ובחלק למעלה אנחנו שמים בורדו. עכשיו רואים משהו די חשוך. כאן כבר התוכי. אבל בשכבה הבאה אנחנו נראה את זה הרבה יותר בעיר. ונראה מין פרחים כאלו, זה לא פרחים, זה מין, איך קוראים לזה? שורשים שיש לפרמית. עכשיו, ננקה את המכחול, ואנחנו נשתמש בירוק אנחנו נשים את הירוק כאן. ומעליו את הירוק הבא. בינתיים בלבן לא לשים כלום, אחר כך שזה יבש להוסיף לו לבן. וגם בחלק הירוק, שזה יבש להוסיף לו צהוב בעיר, כי יש מקומות שהוא הרבה יותר בעיר. אני אעשה קצת את הרקע, שיהיה לנו גם הרקע. וגם כן, אתם תעשו את הרקע שכבר כמעט הכל מוכן, כדי גם לנצל את הרקע כדי לעשות תיקונים. אני חושבת שהכחול הוא ממש מוצלח. אם עושים נגיד בפרונות, אז כן תשתמשו ברקע בצבעי מים. זה ממש משתלב יפה. זה נראה טוב, כי בכל הפרונות, כל העבודה בפרונות יוצא החוצה. גם כן אפשר לשחק עם הרקע, ולהחליט שיש חלקים שעושים אותו
עם רהיט יותר, ואז מערבבים תוך כדי עם לבן. אם רוצים יותר, בודקים את זה עם הכמות הכחול. אם רוצים שהרקע יהיה מאוד מאוד חלקה, אז עושים שתי שכבות של רקע כמו שהיא עשתה. אם זה לא משנה, עושים שכבה אחת. בצבעי מים רצוי לעשות שתי שכבות וגם בשמן. באקריליק לא, אפשר לעשות שכבה אחת. צבעי הצבע קצת רטוב. כל הציור מתחיל לצאת החוצה פשוט. וגם כן, אם עשינו טעויות, זה הזמן שלנו לתקן את הטעויות. הנה, אני אעשה עוד טיפה, ואני אפתח לכם לשאלות. אני כן תמיד ממליצה לערבב עם לבן, תמיד כשאנחנו עושים רקע, או לבן, או צבע שמנת, כדי כן לגוון בצבע ולא לעשות לגמרי צבע אחיד. צבע אחיד לוקח את הציור ישר למקום גרפי מדי. בעיניי. זה כבר כל אחד בוחר. הפריש עוד לא ציינתי, עוד לא צבעתי אותו. עוד קצת. כאן. אפשר גם לעשות דבר כזה, לעשות את הרקע, פעם אחת, לתת לה להתייבש, ואז לסיים את כל הפירות, זה מה שאני הולכת לעשות בטח, ואז אחר כך לעשות עוד שכבה של רקע, ואז מתקנים סופית את כל הדברים שאנחנו רוצים לתקן. למטה, ברקע יש עוד צבע, אני תכף אסתכל לציור, נדמה לי שהשתמשה בחום. אבל שוב, כל אחד יכול לבחור את הצבעים באופן חופשי. זהו. עכשיו אני אפתח לכם לשאלות. שנייה. שלפחות תראו את הכל. עם חצי רקע. באמת בחרתי קמבס גדול, לא היה לי יותר קטן. אז כך. זהו. אז אני אפתח אתכם לשאלות.